אם שואלים אותי אם נכון לעשות בריחה בבית, לא כדאי. יש בזה 200 טון יצר הרע בבית, כעיקרון, לא כדאי. יש בזה גם הרבה אבות נזיקין, גם רוחנים, גם גשמיים, וגם סכנה. יש בזה סכנה גדולה. וחז ושלום אסור שיהיה תקלה גם לא אחת ל-70 שנה. בעבונות, כל שנה קורה כמה תקלות, שתינוקות, נקטעים זחלו, פתאום נפלו למים, בדיוק, בדיוק, כל מיני ברמינן, חז ושלום, זה דיני נפשות. וזה גם דאורייתא. מה דאורייתא? כתוב בתורה, ולא תשים דמים בביתך. לא אמרתי בברכה של ילדים שמתקפלת, כי שם יש כמה בעיות אחרות. ברכה קבועה בקרקע. לכן מי שיש לו למשל אפילו מקווה בבית, אני לכתחילה לא מציע לעשות מקווה. לפעמים אצל הרבה אנשים זה פתח לי יצר הרע. אבל מי שכבר זכה ויש לו את זה, צריך להיזהר בכמה דברים. או שיש ברכה, כן? צריך להיזהר קודם כל לבנות קיר, קיר, קיר מסביב. מינימום גובה מטר. אם שואל אותי, 1.60 מטר אני אעשה גם. וצריך דלת שלא תהיה נגישה לילדים. למשל, דוגמה, הוא שתי צילינדרים, שתי ידיות. ידית אחת גובה מטר, ידית גובה 1.60 מטר. שילד קטן, כיתה א' לא יכול להגיע לזה. וצריך לפתוח בשתי ידיים. אז מבוגר יכול, אבל ילד קטן לא יכול. וזה שומר פתאי משהו מסכנה. וכל זה דברים של דאורייתא.